פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ניצבים וילך שנת תש"פ, השבת האחרונה של שנת תש"פ. פותחת הפרשה: אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. ידוע מה שאומרים רבותינו, מקור הדברים בדברי הזוהר, איפה שכתוב המילה ויהי היום רומז לראש השנה. לומדים את זה מפסוק בספר איוב: ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם ויבוא גם השטן בתוכם, ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם. ומהמילה הזאת שכותב הזוהר שויהי היום, הכוונה לראש השנה, הרבה מהמפרשים נוקטים גם את הפסוק הזה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, רמז לראש השנה, שכולנו נתייצב לפני הקדוש ברוך הוא, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם נשיכם בגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. יש כאלה שמוצאים כאן רמז לימי הדין והרחמים, שמתחילים מחוטב עציך ועד שואב ממך, בגלל שלכאורה מחוטב עציך עד שואב ממך זה לא מעד. אם אתה אומר לי ממנכ״ל בנק הפועלים עד מנקה רחובות, זה מעד. חוטב עציך שואב ממך זה אותו שכבה, זה אותו רמה. אלא כוונה למחוטב עציך, שימי הדין מתחילים מטו באב, שעד מפסיקים לחטוב עצים למערכה, זה 40 יום קודם בריאת העולם, כי העולם נברא בחפי בחודש אלול, יום שני הבא עלינו לטובה, 40 יום קודם זה טו באב. עד שואב ממך, הכוונה עד היום האחרון של שמחת בית השואבה, שזה הושנה רבה. אז ימי הדין, אתם ניצבים היום, ימי הדין, ומי חוטב עציך עד שואב ממך, כמובן בדרך הדרוש. אומרת התורה, מה המטרה של אתם ניצבים היום? לעוברך בברית השם אלוקיך. כותב רש"י, אתם ניצבים, מלמד שכינסה משה רבינו לפני הקדוש ברוך הוא ביום מותו להכניסם בברית. משה רבינו כינס את עם ישראל כדי להכניס אותם בברית. באיזה ברית מדובר? כותב כאן הכלי יקר, אור החיים הקדוש, מדובר בברית הערבות ההדדית, שנהיה ערבים זה לזה. זה הערבות שבעצם נקראת הערבות של הר גריזים והר עיבל. אומר הכלי יקר, שרצה לכרות עמהם ברית חדשה תחת הברית הראשונה, אשר נתקלקלה על ידי חטא העגל, מצד שעדיין לא היו ערבים זה לזה. על כן כל איש הישר בעיניו יעשה ואין אומר לו השם. אם אחד חטא אני לא יכול להוכיח אותו, ומה אתה רוצה ממני? אני כל אחד אחראי בבית שלו, אל תתערב מה שאני עושה. על כן ראה לאביהם במסורת ברית ערבות על ידי שבועת הר גריזים והר עיבל, כי הערבות סיבה גדולה להשיב רבים מעוון. בזה שאני ערב עליו אני דואג שהוא לא יחטא, פן יהיה נתפס עליו, כי כל ערב הרואה שהלווה מפזר ממונו אז הוא מוכיחו מהירה, פן יצטרך לשלם עבורו. אם אני חתום על ההלוואה שלו ואני רואה אותו מבזבז את הכסף, ואני אומר לו מה אתה מבזבז את הכסף, בסוף אני צריך לשלם אותו. אז הערבות מביאה לכך שהאדם יבוא להיזהר שהוא לא יבזבז את ממונו. כך בזמן שישראל ערבים זה בעד זה, אזי כל שיש בידו להוכיח בראותו יחיד או רבים נוטים מדרך השכל ומחזירם למוטב. ובאותו רגע שנתחייבו על הערבות ואתה רואה מישהו שלא מתנהג לפי הדרך הנכונה, אז אתה מוכיח אותו כדי להחזיר אותו למוטב. ואם הלם יעלים ממנו את עיניו, הרי הוא במקומו ויבוא ממחיצתו. אם תגיד אני מה אכפת לי שהוא יחטא, לא, אתה מקבל את העונש הזה וחטא הרבים תלוי בו. אבל מי שאין בידו להוכיח, אין הסברה נותנת שיהיה נתפס בעוון זולתו. אם אתה לא יוכיח, אתה לא יודע ממנו, אתה לא ראית אותו, מה פתאום שתתחייב עליו? ואם לא כן, לא שב כתחי לכל ביריה. אומר הכלי יקר, אם תחייב אותי על מישהו שגר באילת, מה אני לא מכיר אותו בכלל, מה יש לי להוכיח אותו? והדעת הדהכי לא נכנסו לברית. אומר לנו הכלי יקר, העניין הזה של הערבות נועד למנוע, רחמנא ליצלן, חטאים מאחרים. כותב הכלי יקר דבר נוסף, וכן מצינו שהגדולים נתפסים בעוון הנסתר. מצאנו שאנשים גדולים לפעמים נתפסים בעוון שאחרים עושים גם בנסתר, כמו שמצאנו אצל אחן. אחן כידוע לכולם מעל בחרם, וכולם נתבעו על העניין הזה. טוב, עד כאן קטע אחד מדברי
הכלי יקר. במדרש תנחומה בפרשת השבוע, על הפסוק הזה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, אומר המדרש תנחומה, כולכם ערבים זה לזה. יש לכם ערבות הדדית אחד בשני. אפילו צדיק אחד ביניכם, כולכם עומדים בזכותו, ולא אתם בלבד. אלא אפילו צדיק אחד ביניכם, כל העולם כולו בזכותו עומד, שנאמר וצדיק יסוד עולם. אומר לנו המדרש תנחומה, מה זה אומר הערבות ההדדית? כל העולם יכול להיות קיים על צדיק אחד, הזכות של צדיק אחד מחזיקה את כל העולם כולו. המדרש לא מביא את הראיה, אבל כולנו מכירים את הגמרא, ברכות י' ז' אומרת הגמרא, בכל יום יוצאת בת כל מהר חורה ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנין הבני, וחנין הבני די לו, בקו חרובים מערב שבת לערב שבת, זאת אומרת בזכותו של רב חנינה בן דוסה, כל העולם כולו מתקיים. אז הנה יש לך כאן את הערבות ההדדית בכיוון הזה, שיש לך רב חנינה בן דוסה שאוכל קו חרובים וכולם ניזונים בזכותו. ממשיך המדרש ואומר, וכשאחד מהם חוטא, כל הדור לוקה. וכן אתה מוצא באחן, הלא הוא אחן בן זרח שמעל בחרם, ומה נאמר שם? חטא ישראל. מי חטא ישראל? אחד חטא. מי חטא? רק אחד. מה אתה אומר חטא ישראל? אומר, מכאן אתה לומד שאחד חטא וכולם נכנסים באותו אבון. אומר המדרש, ומידה טובה מרובה על אחת כמה וכמה. לכך נאמר, כל איש ישראל ולא גדולים שבכם מלבד, אלא אפילו תפכם לשכם וגחה אשר בקמרניך. יוצא שהיסוד של הפרשה שלנו הוא יסוד הערבות ההדדית, שאדם נתפס באבונו של השני ואדם זוכה בזכותו של השני. ראיה לדברים האלה, רק כתוספת למה שקראנו, הגמרא במסכת סנהדרין אומרת שאחן מעל בחרם לא רק בימי יהושע, הוא מעל בחרם גם בימי משה רבנו, כך אומרים חז"ל. השאלה בכמה חרמות הוא פגם, אז הגמרא שם בסנהדרין מביאה לדעה אחת, הוא בשתי חרמות הוא פגם, בשני חרמות נוספים שהיה בימי משה, דעה נוספת כתוב שבארבעה חרמות הוא פגם. היה גם אצל המלך הכנעני מלך ערד, גם אצל סיחון, גם אצל אוג וגם במלחמת מדיין. בכל מקום הוא שחב מהשלל. אז זה לא פעם ראשונה. אז למה שם כשהוא לקח מהשלל לא נאמר חטא ישראל? למה רק פה אצל יהושע נאמר חטא ישראל? כי שם זה עדיין היה לפני הברית שהיה בהר גריזים ובהר עיבל. אם זה לפני הברית שהיה בהר גריזים ובהר עיבל, אז אי אפשר לחייב אותי על מה שפלוני עשה. אחרי הברית בהר גריזים ובהר עיבל, שהקדוש ברוך הוא חתם ערבות בין עם ישראל שיהיה ערבות הדדית, אז אם אחן חטא, אנחנו מואשמים. מצאנו אותו דבר אצל קורח ועדתו. מה אמר משה רבינו? האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. אחד חטא. למה הוא לא אמר אצל אחן? אחד מעל בחרם ועל כל העדה תקצוף. מה התשובה? כן, אחד מעל בחרם ועל כל העדה תקצוף. וזאת למה? מה הסיבה? הסיבה פשוטה מאוד, כי קראת איתנו ברית בהר גריזים או בהר עיבל, והברית הזאת זה המקור לערבות ההדדית, אין לחיוב ואין לשלילה. עד כאן הדברים. הבאתי את זה, בחרתי לפתוח בעניין הזה של הערבות, כי בני עדות אשכנז, בעזרת השם, מתחילים במוצאי שבת לבקש סליחות. מצטרפים לבני עדות המזרח, שכבר שלושה שבועות נמצאים בבקשת הסליחות, ומהחל מהשבוע מצטרפים גם בני עדות אשכנז, ומתחילים להגיד י' ג' מידות של רחמים כמה וכמה פעמים ביום, ואחרי זה כמה פעמים ביום אשמנו, בגדנו, גזלנו, ואחת שמגיעים ליום הכיפורים, ששם יש לנו 10 וידויים ביום הכיפורים. השאלה שהמפרשים שואלים היא שאלה נכונה. למה הוידוי שלנו ביום הכיפורים, או בכל הוידויים שלנו, אנחנו אומרים אותם בלשון רבים? אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, הכל בלשון רבים. למה לא אנחנו לא אומרים כמו שאומר הכהן? אנחנו אומרים, נאמר בעזרת השם ביום הכיפורים, אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך. הוא לא אומר חטאנו, הוא אומר חטאתי, אביתי, פשעתי. למה אנחנו אומרים בלשון הזה של אשמנו, בגדנו, גזלנו? למה זה בא בלשון רבים? על השאלה הזאת עומד רב חיים ויטל, שהוא שאל את הארי הקדוש, ואמר הארי הקדוש, כך מופיע בטעמי המצוות ובעוד כמה וכמה מקומות. והוא כותב לבאר את המצווה הזאת של ואהבת לרעך כמוך. דע כי כל ישראל, סוד גוף אחד של נשמת האדם הראשון כנודע. וכל אחד מישראל הוא עבר פרטי, כי זה הערבות שאדם ערב בשביל חברו, אם יחטא. ולכן היה נוהג מורי, האריזל,
לומר פרטי הוידועים כולם, אף על פי שלא היה בו, גם הוא ידע שיש חטא שלא קשור אליו. למה? הוא לא פעם לא חטא את זה, אז מה אתה אומר? והיה אומר כי אף על פי שלא נמצא בו, צריך להתוודות עליהם. ולכן תקנו בלשון רבים חטאנו ולא חטאתי, כי כל ישראל גוף אחד. ולכן אף על פי שאין בו את אותו אבון, ראוי להתוודות. כי כשעשה הוא חברו, כאילו הוא עשה אותו בעצמו. לכך נאמר בלשון רבים. ואפילו אם היחיד מתפלל ומתוודה בביתו, רחמנא ליצלן, יהודי נמצא לבד בבית, אז מילא אתה נמצא בבית כנסת, אתה אומר חטאנו, כולנו, לא קולקטיב, אולי מישהו פה חטא. אבל אם יחיד מתפלל בבית, למה הוא צריך לומר בלשון רבים? אומר הרב חיים ויטל, ואפילו אם היחיד מתפלל ומתוודה בביתו, צריך לומר לשון רבים, כי מה שחטא אחד נחשב כאילו חטאו חטאו יחד מצד ערבות הנשמות. עד כאן דברי רב חיים ויטל בטעמי המצוות של ביור מצוות ואהבת לרעך כמוך. האמת היא שהרמק רבי משה קורדוברו בביור עמידה של שארית נחלתו כותב מה זה שארית נחלתו, הוא אומר שכל עם ישראל הם קרובים, קרובי משפחה. כך הוא אומר, כל עם ישראל שערי בשר אלו עם אלו, מפני שהנשמות תלולות יחד, כי בזה יש חלק מזה ובזה יש חלק מזה, ומטעם זה כל ישראל ערבים זה לזה. למה? מפני שממש יש בכל אחד חלק מחברו, וכשחוטא האחד פוגם עצמו, הוא פוגם חלק אשר לחברו בו, נמצא מצד החלק ההוא חברו ערב עליה. אם ככה הם שער, הכוונה שערה, שער התנחלתו, הכוונה שהם מחומברים ביחד, יש להם חיבור של משפחה. בסף בוידוי של רבי ניסים, כשאנחנו אומרים בתפילת יום כיפור קטן, הוידוי של רבי ניסים גאון, מה הוא אומר? ולא על עצמי בלבד אני מתוודה, אלא בעד מה? כי בעד, בעדי ובעד כהליך. מה אתה מתוודה ועד כהליך? שכהליך יתוודו לבד. מה התשובה? אני מתוודה על עצמי, אבל מתוודה גם על כהליך. למה? כי גם מה שהם עשו אני חייב. אז גם בוידוי שלו אומר, אני מתוודה על מה שעשיתי ועד כעליך. מצאנו כאן דבר נוסף. בא רבי יהודה החסיד בסימן תף ר' א' ומביא פסוק בספר דניאל בפרק ד', אומר הספר דניאל, חטאנו רשענו. אומר הספר חסידים, כלל עצמו בכלל ישראל, לפי שכל ישראל ערבים זה לזה. כמו שנאמר באחן, בפרק ח' ב' בספר יהושע, והוא איש אחד לא גבה באבונו, אחד חטא וכולם נכנסו בתוך האבון הזה. לכן צריך לדבר בלשון רבים ולבקש סלח לנו אבינו כי חטאנו, וכשאנו מתוודים אנחנו אומרים על חטאים שאנו חייבים עליהם סקילה, שריפה, הרג וחנק. אומר רבי יהודה החסיד, ואף על פי שידע אדם שלא חטא בכך, הוא הפעם לא חטא בעבירה שהוא חייב סקילה. מה זה סקילה? או חילול שבת בפרסיה, או שיש לך אבוי דזורה. לא עבדתי אבוי דזורה ולא חיללתי שבת, על מה חיוב סקילה? אז כולם אומרים תשובה, אולי בגלגולים הקודמים נתחייבנו, ועל זה אנחנו מתוודים. אומר ספר חסידים לא, ואף על פי שידע אדם שלא חטא בכך, שיהיה חייב, אף על פי כן צריך שיתוודא על כך. למה? לפי שכל ישראל ערבים זה בזה. לכל ישראל יש ערבות הדדית, ולכן אני לא נתחייבתי סקילה, אבל הוא נתחייב סקילה, ואני ערב עליו. אלה הדברים שכותב ספר חסידים. יש דבר מעניין מאוד, בגיליון השס רבי עקיבא איגר, בגמרא במסכת יומא בדף פ"ו, אומרת הגמרא שם, יחיד שעשה תשובה, מוחלים לכל העולם. אחד עשה תשובה, מוחלים לכל העולם. נו, נפלא ביותר. באיזה זכות אחד עשה תשובה, מוחלים לכל העולם? שאלת רבי עקיבא איגר שם בגיליון השס, דף פ"ו עמוד ב'. אומר רבי עקיבא איגר, תמוע מאוד, מחטאתי, שימחל בעבורו לכל העולם. אחד עשה תשובה כמו שצריך, כולם ימחלו בזכותו. כותב הגיליון השז בשם הרמה מפנו, מאמר חיקור הדין חלק א', פירוש, חלקם בברית העלה להיות ערבים זה לזה, הוא הנמחל בזכותו. אם אתה אומר אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם וכולכם נחשבים ליחידה אחת, אז אם הוא עשה תשובה כמו שצריך, אז זה כולם נמחל. מאיפה זה בא? מהזכות הזאת של הערבות ההדדית. אז הערבות ההדדית זה לא רק לחובה, כיוון שהוא עבר עבירה אני נחשב. אם הוא עשה תשובה כמו שצריך, אז אני נחשב מקבל את הזכויות שלו. כמו רב חנינא בן דוסא עדיין לא בקו חרובים מערב שבת לערב שבת, אז הזכויות שלו עוברים גם אליי. אלה הדברים שהוא מביא. בא רב אליושיב זכר צדיק לברכה, כך מובא בשמו, שאמר דבר יפה מאוד. הכהן הגדול אומר את התורה, פעם אחת נאמר, וכיפר בעדו ובעד ביתו. אחרי זה כתוב, וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל, ואחרי זה כתוב וכיפר בעדו ובעדם. שאל הרב אליושיב,
למה בכל פעם, כל פעם הוא מזכיר את בעדו, וחיפר בעדו, ואחרי זה חיפר בעדו בעד ביתו, ואחרי זה חיפר בעדו בעד ביתו ועד כל קהל ישראל, ואחרי זה וחיפר בעד, תמיד הוא מזכיר את עצמו. אז התשובה שהגמרא עונה, אומרת הגמרא ביום מ"ג, שקודם יתוודע על חטאו, כדי שיבוא זכאי ויכפר על החייב. גם בכפרות, כשאתה עושה כפרות ואתה מסובב את הכפרות לאחרים, קודם כל כתוב שאתה תעשה לעצמך את הכפרות, אחרי זה תעשה לאחרים. אלא אם כן, אתה עושה לכל המשפחה ביחד. זה כפרתנו, זה תמורתנו. אתה עושה בתרנגול אחד, אם יש מחסור בתרנגולות, אתה עושה בתרנגול אחד. או שאם יש עוצר ואתה עושה בכסף, אבל לא מסיבה אחרת, או שאתה לא יכול להבריח מהעוצר, רק תרנגול אחד, אז אתה אומר, זה כפרתנו, כולם ביחד. אבל באופן עקרוני, קודם כל תסובב לעצמך, ואחרי זה תסובב לאחרים. אז המילא אומר, וחיפר בעדו, אחרי שהוא מחפר בעדו, מחפר בעד ביתו. אמר רב אלישיב דבר נורא. דע לך, הוא אומר, שהכהן הגדול מתוודא, הוא אומר, מי יודע? אולי אני לא הייתי בסדר. אם אני לא הייתי בסדר, זה שאני לא הייתי בסדר, השפיע על הבית שלי. אז וחיפר בעדו, אם אני לא הייתי בסדר, לא פלא שהבית שלי לא בסדר. כי אם אני הייתי בסדר, אז הבית שלי גם היה בסדר. והשלב הבא הוא אומר, וחיפר בעדו ועד ביתו, אם אני הייתי בסדר והבית שלי היה בסדר, אז כל עם ישראל היה בסדר. ואם אני רואה שעם ישראל לא היה בסדר, אולי זה שהם לא בסדר, זה בגלל מה? בגלל שהבית שלי ואני לא הייתי בסדר. אז פירוש הדבר, כשהוא בא לעורר רחמי שמיים, הוא תמיד כולל את עצמו. מה הוא אומר? על החלק שלי אני מתוודא שאני גרמתי לירידה הרוחנית של המשפחה שלי. ואולי הירידה הרוחנית של המשפחה שלי גרמה לכך שנגרם ירידה רוחנית לעם ישראל. זה פירוש הדבר, וחיפר בעדו ועד ביתו. למה? כי הגמרא אומרת לנו שכל מי שיש בידו למחות ואינו מוחה, נענש עליו. עד כאן הדברים שמובא בשם הרב אלישיב. בספר אוהל מוישה הוא מסביר עם זה אבינו מלכנו. אנחנו אומרים באבינו מלכנו קטע אחרי קטע שנראה אותו דבר, רק חוזר על עצמו פעמיים. אבינו מלכנו מחב ועבר פשעינו וחטאותינו מנגד עיניך. מה אחד הבא? אבינו מלכנו מחוק ברחמך הרבים כל שטרי חובותינו. אמרת פה אותו דבר, מחב ועבר פשעינו וחטאותינו מנגד עיניך, מחוק ברחמך הרבים כל שטרי חובותינו, זה אותו דבר, רק שזה חוזר על עצמו. מה מופיע פה פעמיים? אמר הספר אוהל משה, תשובה נפלאה. הבקשה הראשונה, מחב ועבר פשעינו וחטאותינו מנגד עיניך, זה על העבירות הפרטיות שלנו, על מה שאנחנו חטאנו. הבקשה הרבה, מחוק ברחמך רבים כל שטרי חובותינו, זה מהעבירות שאחרים עשו ואתה מחייב אותנו. אנחנו מבקשים כאן פעמיים, א' על העבירות הפרטיות שלנו, ב' על העבירות שנזקפים לחובתנו כתוצאה שלא מכינו, או שמה שנקרא מדין הערבות. על פי זה אמר המגיד מווילנה פירוש יפה מאוד. אנחנו אומרים לפני תקיעת שופר, אנחנו אומרים את הקטע של ערוב עבדך לטוב, אל יעשקוני זידים. מה זה ערוב עבדך לטוב, אל יעשקוני זידים? אמר המגיד מווילנה פירוש יפה מאוד. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, הרי קראתת איתנו ברית ערבות. מה כוללת ברית הערבות? מה שהוא עשה מעשה טוב נזקף לזכותי, מה שהוא עשה מעשה רע נזקף לחובתי. ערוב! מבקשים מהקדוש ברוך הוא שהערבות הזאת תהיה לטוב, שמה? שהמעשים הטובים של רבי חיים קניבסקי יחשב לזכותי, זה מה שמבקשים. ערוב עבדך, הערבות הזאת שעשית לנו בין אחד לשני יהיה לטוב, בזכויות שלו, בזכויות של רב חנינא בן דוסא נזכה. בל יעשקוני זידים, הזידים שעוברים עבירות, זה שלא יחייב אותי. לכן מבקשים ערוב עבדך, הערבות הזאת שתהיה לטוב, אבל שהעבירות האלה לא ילקחו לידיים של הזידים. עד כאן הדברים שאומרים רבותינו בביאור העניין הזה של אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, קראת איתנו ברית. אנחנו רוצים בעזרת השם קצת לדבר על ענייני הברית הזאת ולקחת את הדוגמה שאומר המדרש. מה הסמל לעניין הברית הזאת שכאשר אחד עבר עבירה כל עם ישראל מתחייב? המקור שהוא מביא זה אחן. אחן הוא המקור. שאלנו קודם למה לא מביאים את הדוגמה גם בימי משה ומעל, כך אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, גם בימי משה הוא מעל, שתי חרמות, ארבע חרמות, אבל הוא מעל, למה לא מזכירים? כי עדיין שם לא נכרת הברית של הר גריזים והר עיבל, כאן כבר נכרת הברית, לכן אנחנו נתבעים על העניין הזה. רבותיי, בוא נלמד את הסוגיה הזאת, כי זה הליבה של ראש השנה. איך הגענו לליבה של ראש השנה מאחן? אנחנו בעזרת השם נראה, אם אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, לעוברך בברית השם אלוקיך, זה הברית. והיום זה ראש השנה, בוא נלמד יסוד נפלא באבוידס השם של ראש השונה,
והשם יהיה בעזרנו בחיזוק עצום שיצא לנו מהעניין הזה. רבותיי, בספר יהושע מסופר שיהושע יצא למלחמה בעי. הוא יצא למלחמה בעי, מופיע בספר יהושע בפרק זין. ויקום מהם אנשי העי כ-36 איש, וירדפום לפני השער עד השברים, ויקום במורד, וימאס לבב ההם ויהי למים. במלחמה הזאת על העי נפלו כ-36 איש. שואלת הגמרא בסנהדרין מ"ד, מה זה כ-36 איש? או 35 או 36. כשאתה אומר כ-36, אם אתה אומר יש לי בערך 36, אז כמה יש לך? 35 שקל ו-88 אגורות. זה כ-36. מה שייך לומר, מתו כ-36? אומרת הגמרא, לא, מת אחד. זה יאיר בן מנשה ששקול כנגד רובה של סנהדרין. זהו. באותו רגע שמת יאיר בן מנשה, ויקרא יהושע תמלותיו. אומרים חז"ל, כאן הוא שילם את מה שיוסף גרם לאחים לקרוע, בזה שהוא ציווה למנשה להטמין את הגביע באמתחת בנימין, ונמצא הגביע באמתחת בנימין, מה קרה שמה? כולם קרו את הבגדים. עכשיו יהושע, שהיה משבט אפרים, מצאצאים של יוסף, גם הוא צריך לקרוע. ויקרא יהושע תמלותיו, ויפול על פניו ארצה, לפני אהרון השם עד הערב, הוא וזקני ישראל, ויעלו אפר על ראשם. ויהושע שואל את הקדוש ברוך הוא, מה זה? על מה נהרג יאיר בן מנשה ששקול כנגד 36? ויאמר השם אל יהושע, קום לך, למה זה אתה נופל על פניך? חטא ישראל, וגם עברו את בריתי אשר ציוויתי אותם, וגם לקחו מן החרם, וגם גנבו, וגם כיחשו, וגם שמו בכליהם. פירוש דבר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה לא סתם ככה שיאיר בן מנשה נפל. הוא נפל בגלל עבירות שהיה לכם. מי? חטא ישראל. מי זה חטא ישראל? אחד חטא. מי חטא? אחן, אחד חטא, ונאמר חטא ישראל. כתוב בחז"ל, מופיע בתנת ואליהו בפרק י"ח, מופיע במדרש, ששאל יהושע, מי זה? אמר לה הקדוש ברוך הוא, וכי דלתור אני? מה אתה רוצה שאני אגיד לך לשון הרע? תפיל גורל ותדע מי זה. טוב, הפיל יהושע גורל, ומה קרה? בתחילה נפל הגורל על שבט יהודה. מתוך שבט יהודה נפל על משפחת הזרחי, מתוך משפחת הזרחי זה נפל על זבדי, מזבדי זה נפל על כרמי, ואז התברר שכרמי, האחן נפל עליו, הוא זה שלקח את, החרם. וילקט האחן בן כרמי, בן זבדי, בן זרח למטה יהודה. זהו. חז"ל הקדושים אומרים שכיוון שנפל הגורל על האחן, הוא התחיל ללגלג על הגורל. אמר, מה זה גורל? בטח, היית מכניס את כל השמות של כל השבט, תמיד כשאתה תוציא אחד, יצא אחד מהשפטים של השבט, תמיד חייב לצאת מישהו. גם אם אני אכניס בתוך הקופסה את השם שלך, יהושע, ואת השם של אלעזר בן אהרון הכהן, גם הוא יצא בקופסה. איזה מדבר זה שתפסת את השם שלי? מה הראיה? אמר לו יהושע, אחן, אל תזלזל בגורל. למה? כיוון שעתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל את ארץ ישראל בגורל. אל תזלזל בגורל. ואז אמר אחן, אני חוזר בי. למה? כי בעצם הגורל זה דבר השם. כתוב פסוק בספר משלי, בחק יוטל את הגורל ומהשם כל משפטו. אנחנו 20 יום לפני יום כיפר. ביום הכיפורים היה הכהן לוקח את הקלפי, לוקח את הגורל, והיה עושה בחירה עם שעיר אחד להשם ושעיר אחד להזזל. בחק יוטל את הגורל ומהשם כל משפטו. אמר לו, אל תזלזל בגורל, הגורל זה הוראה מהקדוש ברוך הוא. טוב, עד כאן הדברים שרש"י מביא. אני מקריא לכם את הפסוק הבא. ויאמר יהושע אל אחן, בני, שים נא כבוד להשם אלוקי ישראל. מה זה שים נא כבוד? אומר רש"י במקום, התחיל להוציא לעז על הגורל. אמר לו, בגורל אתה בא אליי, אתה ואלעזר הכהן גדולי הדור, אתם מטל גורל על שניכם ויפול על אחד מכם. אמר לו, שים נא כבוד, תכבד את התוצאה של הגורל. בבקשה ממך, אל תוציא לעז על הגורלות שבו עתידה ארץ ישראל להיחלק. חוץ מזה שהגורל בימי משה רבי יוצא יהושע, הגורל דיבר, שנאמר, רש"י מביא את זה פרשת פנחס, כתוב על פי הגורל, אומרים חז"ל שהגורל דיבר, אחד מהדוממים שדיברו זה הגורל, העץ של אדם הראשון, העצים צעקו לו, אל תיגע בי.
אחד הדברים, זה הגורל דיבר, אחד הדוממים, אבל אם כל זה אמר לו, תיזהר שלא להוציא לעד על הגולולות. אני חוזר על הפסוק. ויאמר יהושע אל אחן בני, שמעתם איך הוא פונה אליו? הוא לא פונה אליו, הוא אומר לו, עבריין, פושע, בני, למה ללמדך שישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא, אתה ממשיך להיות בנים אתם להשם אלוקיכם, כשיטת רבי יהודה, בן כך ובן כך, אתם קרואים בנים. שים נא כבוד להשם אלוקי ישראל, בבקשה, אל תיתן לעז על הגורל. זה מה שאומר רש"י. במדרש מופיע פירוש אחר. מה זה שים נא כבוד להשם אלוקי ישראל? אומר המדרש, אין כבוד אלא תשובה. פירוש הדבר, תן כבוד, תתוודא. איפה מצאנו את זה? אומר המדרש, אגדת בראשית, פרק נ"ד. כתוב בספר ירמיהו בפרק י"ג. תנו להשם אלוקיכם כבוד, עשו תשובה לפניי, שאין כבוד אלא תשובה. מאיפה אתה יודע שאין כבוד אלא תשובה? אמר לי תלמיד חכם אחד, כתוב בגמרא, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אם גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, מה אמר לו? שים נא כבוד, תחזור בתשובה. מה הכוח של תשובה? אתה מגיע עד כיסא הכבוד בתשובה. שכן יהושע אומר לאחן, שים נא כבוד להשם אלוקי ישראל ותן לו תודה. רבותיי, שמענו כבר מה זה כבוד. מה זה כבוד? אומר המדרש, תחזור בתשובה. אז מה זה פירוש הדבר ותן לו תודה? מה זה תן תודה? תודה על מה? תן תודה. אז הפירוש הפשוט שאומרים המפרשים, מה זה? תן לו תודה, תגיד וידוי. וידוי. אדם חוזר בתשובה ויש סדר של וידוי. אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך. אשמנו, בגדנו, גזלנו, על חטא שחטאנו לפניך, יש סדר של וידוי. אז מה אמר לו? תן כבוד, הכוונה תחזור בתשובה, ותן לו תודה, תגיד וידוי. באים חז"ל במדרש ויקרא רבה פרשת עת, מביאים פסוק בתהילים מזמור נון. זובח תודה יכבדנני, ושם דרך לערנו ביש האלוקים. אומרים חז"ל, זה אחן שזבח את יצרו בתודה. מה זה זובח תודה יכבדנני? מי זה? זה אחן שזבח את יצרו בתודה. דכתיב ויאמר יהושע אל אחן בני, שים לה כבוד ותן לו תודה. אומר המתנות כהונה, זבח את יצרו בתודה, במה שהתוודה על חטאיו, במה שהוא אמר וידוי, זה נקרא ותן לו תודה. אומר המהרזו שם במדרש, ותן לו תודה הוא מלשון וידוי, שיש בזה זביחת היצר בוידוי. באה הגמרא במסכת סנהדרין דף מ"ג עמוד ב', אומר רבי יהושע בן לוי, כל הזובח את יצרו ומתוודה עליו, מעלה עליו הכתוב, כאילו כיבד את הקדוש ברוך הוא בשתי עולמות, העולם הזה והעולם הבא. דכתיב זובח תודה יכבדנני. למה כתוב שני נונים? אחד כנגד העולם הזה ואחד כנגד העולם הבא. אז מה זה הפסוק הזה, זובח תודה יכבדנני? זה הולך על אחן. שמה הוא עשה? הוא התוודה בפני הקדוש ברוך הוא, כמו שמופיע בהמשך, שהוא אמר ליהושע, ויען אחן את יהושע ויאמר, אומנה אנוכי חטאתי להשם אלוקי ישראל, וחזות וחזות עשיתי. הוא מתוודה על מה שהוא עשה. עשה תשובה, אמר וידוי מה הוא עשה, ואיפה הוא גנב, ומה הוא בדיוק עשה. זובח תודה יכבדנני, ושם דרך, אומרים חז"ל, אחן גילה לנו את הדרך לעשות תשובה. הוא שם דרך, ערנו ביש האלוקים, תראה איזה ישועה נתן לו הקדוש ברוך הוא. רבותיי, מה למדנו מכאן? שאיך קוראים לוידוי? לוידוי קוראים ותן תודה, זה מה שכתוב כאן. תוידו זה וידוי. המקור הראשון לתוידו שזה וידוי, מופיע אצל אדם הראשון. אדם הראשון בשעה שפגש את קין, שאל את קין, מה נעשה בדינך? מה אמר לו קין? עשיתי תשובה ונפטרתי. אומרים חז"ל, התחיל אדם הראשון מטפח על פניו ואומר, כך הוא גדולה כוחה של תשובה ולא הייתי יודע? כך זה כוח של תשובה ולא הייתי מודע? מיד עמד אדם הראשון ואמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. מה זה טוב להודות להשם? טוב להתוודות להשם. אומר המדרש, אמר אדם הראשון, בי ילמדו כל הדורות. שכל מי שהוא משורר ומזמר לשם עליון, הוא מודה פשעה ועוזב ניצול מדינה של גיהנום. איך אומרים את זה שהאדם הראשון התוודה? איך אומרים? מזמור שיר ליום השבת טוב
להודות לשם. לא כתוב טוב להתוודות לשם. נחזור בחזרה לספר יהושע, מה אומר לו? ותן לו תודה. מה זה תן לו תודה? תן לו וידוי, זה מה שהוא אמר. למדנו מכאן שמה? שבאמירה הזאת של תן לו תודה, מה כתוב? תן לו וידוי, תתוודא על מה שהוא עשית. עד כאן הדברים. בא ספר בן יהוידע ומסביר דבר נפלא ביותר. רבותיי, למה הוא השתמש בביטוי הזה ותן לו תודה? אומר הספר בן יהוידע, רבותיי, מאיפה נולד אחן? מה המקור לאחן? אחן נולד מאיפה? מזרח. יהודה הוא הסבא, אבל מי הסבא שלו? יש פה את כל השולשלת שלו. מה השולשלת שמופיע פה? ויקרב את ביתו וילחד אחן בן כרמי, בן זבדי, בן זרח למטה יהודה. יופי, אז מי הבן של יהודה? זרח. זרח זה אבא שלו. זרח, מי האמא של זרח? תמר, היא האמא שלו. בואו נחזור למעשה תמר. תמר, ברגע שהודיעו ליהודה, והנה זנתה תמר קלתך והרה לזנונים, יושבים בבית הדין, מי יושב בבית הדין? יושב יצחק אבינו, יעקב אבינו ויהודה, מביאים את תמר ואומרים, הנה, הרה לזנונים, בהלכות נפשות פותחים בקטן תחילה, שואלים את יהודה, מה אתה אומר? מה אמר יהודה? הוציאוה ותשרף. למה? כי בת כהן ובת כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת, באש תשרף. אמר הוציאו ותשרף. מה עושה תמר? תמר הולכת ואומרת לאיש אשר אל אלו הנוכי הרה. לאיש אשר אל אלו הנוכי הרה. מה אמר יהודה? צדקה ממני. מה הוא עשה? אמר וידוי. זה אני השם. לקח אחריות על האשמה הזאת. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא. יוצא שבגלל שיהודה הודה במעשה תמר, אז מה קרה? תמר ניצלה והעוברים שלה ניצלו. מי היו העוברים שהיו ברחמה? פרץ וזרח. בא יהושע ואומר לו, אחן, אתה נכד של מי? של זרח. אם יהודה הסבא שלך לא היה אומר צדקה ממני, אתה לא היית נולד. למה? כי תמר הייתה מתה. אם הייתה מתה, אז גם פרץ וגם זרח היו מתים. אז לא היית בא לעולם. אמר לו, תן תודה, תלמד מהדרך של סבא שלך. מה עשה הסבא שלך? אמר תודה, אמר צדקה ממני. בזה שהוא אמר צדקה ממני, מה קרה? מזה אתה ניצלת ויצאת לאוויר העולם. יוצא שכל מה שאתה ניצלת, נוצלת ממה? מהווידוי שאמר יהודה ואמר צדקה ממני. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא, שכל היסוד הזה שבאת לעולם בא בגלל התוידו שאמר יהודו, בגלל הווידוי שאמר יהודה. לכן אומר המדרש, אתה יודע למה קוראים לעם ישראל יהודים? למה קוראים לו יהודים? אומרת התורה בפרשת ויחי, יהודה, אתה יודוך אחיך. מה זה יודוך אחיך? אומר התרגום יונוס בן עוזיאל. יהודה, אנט עודית על עובדה דתמר, אתה עודית על המעשה של תמר, בקינקח, לך יהודון אחוך ויתקרון יהודון על שמך. היהודים יקראו יהודים על השם שלך, על מה? לא סתם יקראו לך יהודים. על מה? על ההודעה הזאת שעודית במעשה תמר. רבותיי, בא רבינו בחיי, אומר רבינו בחיי, יהודה הוא השביעי בשולשלת עם ישראל. יש לך אברהם, יצחק, יעקב, ראובן, שמעון, לוי, יהודה הוא השביעי. מה זה השביעי בימות השבוע? השביעי בימות השבוע הוא שבת קודש. אומר רבינו בחיי, ודע לך, לא תמצא בברכת יעקב ליהודה, לא תמצא אותאות זין. למה לא תמצא? כפי שיהודה בעצמו הוא זין, הוא השביעי לאבות הקדושים. והוא כנגד מי? הוא כנגד שבת קודש. ומה עושים בשבת קודש? מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם. למה מודים להשם בשבת? כי השבת הזאת שייכת ליהודה שהוא השביעי, והוא האדם שהודה במעשה תמר, כמו שאדם הראשון אמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם. יוצא שכל הבידוי שמה נולד, נולד זרח בעולם, היה בגלל שיהודה אמר, צדקה ממני. יוצא שהצדקה ממני של יהודה הביאה לעולם את זרח. אז אמר לו, אם ככה תן תודה להשם, בבקשה תתוודא כמו שהסבא שלך עשה. מה עשה הסבא שלך? התוודה לקדוש ברוך הוא, ובזכות הבידוי הזה אתה באת לעולם. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא למדנו כאן, שברגע שסבא הולך בדרך מסוימת, כמו שאומר רבי חיים מוולוז'ין, מתהלך בתומו צדיק,
אשרי בניו אחריו. אברהם אבינו נקרא אברהם אבינו אחרי שהוא עבר בעשרה ניסיונות, מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. רבותיי, בואו נראה את הקשר שיש בין תוידו לבין וידוי. המדרש רבי בראשית רבי פרשה עין א', אומר המדרש, לאה תפסה פלח הודיה, עמדו בניה, כל בניה בעלי הודיה. לאה תפסה את הדרך של הודיה, כל הילדים שלה מודים לקדוש ברוך הוא. מי מודה? תראו מה שהמדרש מביא. יהודה שנאמר ויומר יהודה צדקה ממני. דוד שנאמר הודו להשם כי טוב. דניאל פרק ב', דניאל אמר לך אלוהה מהודה ומשבח ענה. אני אשבח את הקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל, היא אמרה לקדוש ברוך הוא תודה, הפעם הודה את השם. על מה היא אמרה תודה? היא כבר אמרה תודה על ראובן, ואמרה תודה על שמעון, ואמרה תודה על לוי. אז מה זה הפעם הודה את השם? על מה היא מודה עכשיו? אתה יודע על מה היא מודה? שהיא נטלה יותר מחלקה. עד עכשיו היה לה שלושה ילדים. היא חשבה שלכל אחת מהאימהות, מנשותיו של יעקב יהיה שלושה ילדים. פתאום היא הולדת ילד רביעי, אמר, קיבלתי יותר מחלקי, הפעם הודה את השם. אז היא נתנה תודה רבה מיוחדת. אתם יודעים מה התודה רבה מיוחדת? יצא ממנה יהודה שאמר צדקה ממני. רבותיי, מה הקשר? צדקה ממני זה וידוי. היא אמרה תודה רבה שנולד לילד. מה אתה לומד מכאן? שאמירת תודה רבה זה היסוד של וידוי. אתה רוצה לדעת מה זה וידוי? ותן לו תודה. תן לו תודה זה וידוי. איפה אתה רואה את זה? כשאדם קם בבוקר, מה הוא אומר? מודה אני. ושהוא בבית משפט שואלים אותו, העבירה הזאת עשית אותה, מה הוא אומר? מודה אני. מודה אני על מה שאתה פותח את העיניים, מודה אני שעשיתי את העבירה, יוצא שווידוי ותוידו, הכל אותו שורש. רבותיי, לאה היא האימא של ההודעה, ולכן נולד מנה דוד המלך ששורר והכין את ספר תהילים. כל חודש, דווקא בראש השנה לא אומרים הלל, יום הכיפורים לא אומרים הלל, אבל אחרי זה נקבל פיצוי בעזרת השם בסוכות. יהיה לנו שמונה ימים של הלל שלם בעזרת השם. רבותיי, מה אנחנו מברכים על הלל? אצל בני עדות המזרח, רק כשאומרים הלל שלם, מה מברכים? אשר קידישנו מצוותיו וציוונו לגמור את ההלל. אצל אחינו האשכנזים מה אומרים? אשר קידישנו מצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל. לא משנה איך תאמר, זה תמיד ראשי תיבות לאה. או לקרוא את ההלל, או לגמור את ההלל, הכל לאה. למה שלאה? כי היא הראשונה להגיד תודה רבה, הפעם הודה את השם. מי שיודע להגיד תודה רבה, מזה יצא הכוח הזה של הודעה, זה השירה של ההלל. למדנו מכאן יסוד. מהו היסוד? שהדין של תודה, שאמרה לאה צדקה ממני, הוא השורש של יהודה שאמר הפעם הודה את השם. רבותיי, בוא נלך שלב נוסף. מדרש תנחומא פרשת צו, אומר המדרש, אם על תודה יקריבנו. רבותיי, בזמן שבית המקדש היה קיים, היו מביאים קורבן תודה. על מה מביאים קורבן תודה? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש, חולה, מביא קורבן תודה. אומר המדרש תנחומא פרשת צו, ראה איך הקדוש ברוך הוא סולח עוונותיהם של ישראל. על מה הוא מדבר? אם על תודה יקריבנו. מי מביא קורבן תודה? אבל אנשים שעברו חבוך הנס, עוברי ימים הולכי מדבריות. מה אומר המדרש? אם על תודה יקריבנו, בואו ראה כמה הקדוש ברוך הוא סולח עוונותיהם של ישראל. אומרים חז"ל, יש לו עיל, מקריב עיל. יש לו פר, מקריב פר. יש לו שה, מקריב שה. יש לו יונה, יביא יונה. מי שאין לו לא זה ולא זה ולא זה, יביא סולת. ומי שאין לו סולת ואין לו כלום מה להביא, אז מה הוא עושה? מה אומר? יביא דברים. איזה פסוק הייתם מצפים שיגיד פה, אם על תודה יקריבנו? איזה דברים? שנאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. קחו עמכם דברים ושובו אל השם, לא הבנתי. אתה בא להגיד תודה רבה שעברת את הים ויצאת מבית חולים. מה שובו אל השם? אומר המדרש, ותאמר שהוא מקובל? מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא יקבל את זה? אומר הקדוש ברוך הוא, הן, אני מקבל את זה, שנאמר, ונשלמה פרים שפתנו. אז בשביל מה הבאת את הפסוק הראשון שאתה הבאת לנו ושובו אל השם? מה הקשר? קחו עמכם דברים ושובו אל השם, תתחיל ישר, ונשמה פרים שפתנו. אומר המדרש שאין לך תשובה לפני הקדוש ברוך הוא, יויסר מן האוידוה. אתה יודע מה זה תשובה? תשובה אמיתית זה אדם שמודה לקדוש ברוך הוא.
אדם שיודע להגיד תודה רבה, זה וידוי. וידוי. איך אתה מגיע מאמירה תודה רבה לוידוי? רבותיי, מדרש הלכתות תהילים, קוף יוד כיוון שרוע דוד, דוד המלך ראה שההודיה טובה, אמר הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. ממשיך המדרש ואומר, וכן הוא אומר, מכסה פשעיו לא יצליח, ומודה ועוזב ירוחם. לא הבנתי, זה פסוק במשלי, מה זה נכנס לכאן? ואומר, ממשיך המדרש, פסוק נוסף, הודה עלי פשעי להשם, איפה זה מופיע? תהילים למד ג' לא הבנתי, מה הקשר בין הודו להשם כי טוב לבין הודה עלי פשעי? אומר המדרש, הודו להשם כי טוב, כשאתה אומר לקדוש ברוך הוא כמה טוב לך, אתה יודע מה זה עושה? הודה עלי פשעי להשם, אני מתחרט על מה שחטאתי. מה למדנו מכאן? שהיסוד לוידוי מגיע מאמירת תודה. כשאומר יהושע לאחן ותן לו תודה, למה? כי היסוד של אמירת תודה מביא אותך להגיד וידוי. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, למדנו מכאן יסוד נפלא. היסוד של אמירת וידוי, שנאמר בימים האלה, עד אחר יום הכיפורים, מה השורש שלו, מאיפה הוא מתחיל? מאמירת תודה רבה. רבותיי, בואו נחזור בחזרה לשיעור בשבוע שעבר, ונתחבר ונסגור קצוות. רבותיי, מי שזוכר, שבוע שעבר למדנו מצוות הביקורים. אדם יורד לתוך שדה ובורא תאנה שביקרה רימון שביקר אשכול שביקר אושר עליו גמי ועולה לירושלים, נפלא ביותר. מה הוא שומע בירושלים? הבאנו בשבוע שעבר שהוא שומע בת קול שמבטיחה לו כן תזכה לשנה הבאה, מגיש רשימת בקשות. רבותיי, הזכרנו את המשך חוכמה שבוע שעבר מבלי להרחיב בו. אומר המשך חוכמה בפרשת הביקורים צמצא 13 פעמים שם הוויה, כנגד מה? כנגד י' ג' מידות של רחמים. מה כתוב כאן? זאת אומרת שבפרשת הביקורים מונח 13 מידות של רחמים. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, לא רק זה. בפרשת הביקורים, לא הזכרנו את זה בשבוע שעבר, כותב בעל הטורים, את כל האותיות תמצא בפרשת הביקורים חוץ מאות אחת. איזה אות אין בביקורים? איזה אות? סמך. אז מה זה בא לומר? כותב בעל הטורים, תנה, בגימטריה סמך, תנה, תת, נון, א', זה 60, זה אותו גימטריה. לומר לך, שמה? שביקורים באים אחד מ-60. שואל לך שם סופר, אתה יכלת להגיד, ולקח הכהן הסל מידיך, תכניס סל, יהיה לך סמך. מה הבעיה? אתה לא מוצא איפה לדחוף את הסמר? מה דווקא עניין? נו, שואל החסם סופר, שואל למה לא כתוב כלי? עוד שאלות ששואלים. רבותה, אני לא נכנס עכשיו לבאר מה זה הסמך. אני רוצה לקחת רק נקודה אחת. אורחי בקדוש, 60 מסכתות, הכהן זה הקדוש ברוך הוא, כל הפרשות שתגידו הכל הולך. דבר אחד, כותבים המפרשים, אתה יודע מה זה סמך? מה זה סמך? סמך זה השם של היצר הרע. אני רואה לפי השקט פה, אתם לא מכירים אותו. סמך מם זה השם שלו, סמך מם זה השם שלו. מה כתוב כאן בדברים? אתם יודעים מה כתוב כאן? שממי שמביא ביקורים אין לסמך מם מה לחפש אצלו. זה מה שכתוב פה. רבותיי, מאיפה אני יודע שזה סמך מם? כי בעל הטורים בעצמו אומר. איפה מופיע פעם ראשונה סמך בתורה? איפה מופיע פעם ראשונה סמך בתורה? עוד שלושה שבועות חוזרים לזה עוד פעם. בראשית, ויסגור בשר תחתנה. איפה נאמר ויסגור בשר תחתנה? אדם הראשון לקח את הצלע מאדם הראשון וברא את האישה. אומרים חז"ל, זה הסמך הראשונה. מה לומדים מזה? מדרש רבה. כיוון שנבראה אישה, נברא שטן עמה. אל תעננו לי עם הראש, אל תביאו בעיות מהבית עכשיו. רבותיי, מה כתוב כאן? מה חז"ל אומרים כאן? חז"ל אומרים לנו שעד שהקדוש ברוך הוא לא ברא את האישה, הוא לא נתן שטן. למה? כי הקדוש ברוך הוא צריך לתת לאדם כוחות להתמודד מול השטן. ומי האישה שיכולה לתת לו את הכוחות האלה? רק יעשה לו עזר כנגדו, כדי להילחם ביצר הרע. הקדוש ברוך הוא נתן את האדם כוח להתמודד עם היצר הרע. אז מה זה סמך? ויסגור בשר תחתנה, זה הסמך הראשונה. והמדרש שואל, כתוב סמך קודם, כתוב, הוא הסובב את כל ארץ החבילה, אבל הוא מסביר למה זה לא נחשב. טוב, נעזוב את זה. מה למדנו מכאן? שהאדם שמביא ביקורים, אין לו עסקים עם היצר הרע, זה מה שכתוב כאן. ואני רוצה לשאול מה פשר דבר. אדם שמביא שתי תאנים, שתי רימונים, שתי זיתים, אין לו עסקים עם היצר הרע? טוב, רבותיי, צריך להבין מה יש כאן. בואו נחזור בחזרה לפרשת שבוע שעבר,
ונתחיל לסגור את פרשת השבוע ולהגיע לראש השנה. רבותיי, שימו לב. הבאנו בשבוע שעבר, ישנם הרבה מצוות שמזכירות לנו יציאת מצרים. הרבה מזכות. תפילין יציאת מצרים, ציצית יציאת מצרים, מזוזה יציאת מצרים, ריבית יציאת... מלא מצוות. אבל יש רק מצווה אחת שעליה אתה אומר תודה רבה על יציאת מצרים. איזה מצווה? ביקורים. ולכן אמר הרב ברוך פינקל, שלכם בליל הסדר, מה אתה עושה? ארמי עובד אבי וירד מצרימה. כל ליל הסדר בנוי על מצוות הביקורים. למה? כיוון שכל ליל הסדר זה אמירה תודה רבה לקדוש ברוך הוא. אם תודה רבה לקדוש ברוך הוא, איזה פרשה בתורה אתה אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא על יציאת מצרים? מצוות הביקורים. ארמי עובד אבי וירד מצרימה, שם אני אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא. מה עושה שאתה אומר תודה רבה? כשאתה אומר תודה רבה, מה קורה? אתה מקבל על עצמך את עול מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. מאיפה אנחנו יודעים? אחרי שאתה אומר, המכה בעברתו כל בחורי מצרים, ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם, המעביר בנה וכולי, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. רבותיי, כשעברנו את ים סוף, מה הפסוק האחרון? המסכם את קריאת ים סוף, מה הפסוק האחרון? השם ימלוך לעולם ועד, השם ימלוך לעולם ועד, השם מלכותי קיים לעולם ולעולמי עולמיה. מה גמרת את יציאת מצרים? מה המסקנה? תודה רבה ריבונו של עולם, מבית עבדים פדיתנו, תודה רבה. מה זה התודה רבה? השם ימלוך לעולם ועד. למדנו מכאן, שאדם שמביא ביקורים, מה הוא עושה? הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך. ריבונו של עולם, אני מכיר טובה שנתת לי שתי זיתים, אתה מלך. אני לא מודה לו רק על לוטו, אני מודה לו גם על שתי זיתים ושתי רימונים. אין לך המלכת הקדוש ברוך הוא יותר מזה. רבותיי, נחזור בחזרה לראש השנה. ראש השנה לפני 5,781 שנה, ועוד 10 ימים, נגיע ליעד של ראש השנה לפני 5,781 שנה. אדם הראשון נעמד על רגליו בשעה השביעית. אומר הפרקי דרבי אליעזר, נעמדו כל העולם, כל מי שנברא עד אז, והשתחווה בפני האדם הראשון. היו בטוחים שהוא אלוקים. אמר להם אדם, מה אתם משתחווים לי? בואו אני ואתם ונשתחווה בפני מי שאמר והיה עולם. פתח אדם הראשון ואמר, השם מלך, גאות לבש, לבש השם, עוז יתעזר. זה הפרק שהוא אמר. ולכן השיר שהלווים היו אומרים בבית המקדש, ביום שישי, מה היו אומרים? השם מלך, למה? כי אדם הראשון המליך את הקדוש ברוך הוא, איזה יום בשבוע זה היה? יום שישי, א' בתשרי. בו זמנית, אחרי שאדם הראשון נעמד על רגליו, ברא לו הקדוש ברוך הוא אישה, בא השטן ופיתה אותה לאכול מצדד, ופיתה אותו לאכול מצדד. כשהקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, מן העץ אשר ציוותיך לבלתי אכול מנו אכלת, מה הוא אמר? האישה. מה אומר רש"י על האישה? כאן כפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. על היום הראשון מופיע מה? כפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא באבוי דזורי, לכן אנחנו נקראים כפויי טובה, בני כפויי טובה. אנחנו הבנים של אדם הראשון שכפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, יוצא שמה? שתיקון חטא אדם הראשון, איפה בא לידי ביטוי? בהכרה טובה. איפה אנחנו מכירים טובה? ביציאת מצרים, שקיבלנו את מלכותו של הקדוש ברוך הוא מחדש. ואמרנו השם ימלוך לעולם ועד, אמרנו השם ימלוך לעולם ועד, פסקה זו המת הנחש. איך פסקה זו המת הנחש? כי הנחש אמר לו לכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. אם אדם כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, הוא מסיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא מעליו. אז איך מתקנים את זה? מחדשים את קבלת המלכות של הקדוש ברוך הוא. איך מחדשים את קבלת המלכות? במה? בהכרת הטוב. רבותיי, אם ככה, נגיע לגמרא בראשון את זין, הגמרא בראשון אל המדל את עמוד ב', אומר רובה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם רולפון היי בראש השונה, מלכו יויס זיכרונוס ושויף רויס, מלכו יויס, כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה בשופר. מה אנחנו עושים בראש השונה? אמרו לפניי מלכויות, אמרו לפניי זיכרונות, מה אומרים שופרות? כדי שתמליכוני עליכם. רבותיי, איך אנחנו מתחילים את סדר המלכת הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים איך אנחנו מתחילים? בואו נפתח ברשותכם את המחזור. התחלת המלכת הקדוש ברוך הוא בראש השנה. גמרנו
בתפילת המוסף, וכן תפרדך המלך הקדוש, אתה בחרתנו ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה, ומפני חטאינו גלינו מארצנו, הבאנו את כל הקורבנות וביום השביעי באחד לחודש, והשבת תשמחו במלכותך. זהו, מתחילים סדר המלכויות. איך מתחיל? עלינו לשבח לאדון הכל. אתה יודע איך אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא? בעלינו לשבח. כשאתה משבח את הקדוש ברוך הוא, אתה ממליך אותו למלך. מי חיבר את הפיוט הזה? יהושע בן נון. כיבוש יריחו, הסתובב שבע פעמים, אמר שבע פעמים עלינו לשבח, ישר והפוך. הכהנים, שבע שופרות, שבע כהנים, שבת קודש. חומת יריחו נפלה. שמעתם מה אומר יהושע? עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. מה זה השם הזה יוצר בראשית? מאיפה זה בא? מי זה יוצר בראשית? זוכרים משבוע שעבר. בזכות מה נברא העולם? בזכות ביקורים, שנאמר ראשית ביקורי אדמתך, תביא בית השם אלוקיך. בזכות מעשרות שנאמר ראשית דגנך, ובזכות הפרשת חלה שנאמר ראשית הריסותיכם. מה עשה יהושע? ברגע שהוא כבש את יריחו, מה הוא אמר? העיר הזאת היא הביקורים, העיר הזאת היא הפרשת חלה, העיר הזאת היא מעשרות. מה אני עושה איתה? כושר עליה גמי. ומה הוא אומר? זה קודש לשם. פירוש הדבר שמהעיר יריחו, היא העיר הזאת שהקדישו אותה הפרשת חלה, העיר הזאת היא ביקורים. בא יהושע וחיבר עלינו בשעת כיבוש יריחו. מה הוא אומר? עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. אותו יוצר שרוצה שניתן לו את הראשית דגנך, אותו יוצר שרוצה שניתן לו ראשית ביקורי אדמתך, אותו יוצר ניתן לו בבקשה את העיר יריחו. רבותיי, נפלא. אומר המתי מוישה, ומצאתי כתוב שיש לומר שבח זה של עלינו, ומשתחווה בהמה ובעירה, ברטט ובזהה, בשיפוי ראש, כי כל צבא השמיים שומעים, והקדוש ברוך הוא עומד עם פמליה של מעלה, וכולם עונים ואומרים, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו, אשרי העם עוז לו, בח מסילות בלבבם. שמעתם? אומרים כאן לנו לשבח בסוף התפילה, כל פמליה של מעלה עם הקדוש ברוך הוא ביחד, שומעים את התפילה. זה מה שכתוב על עלינו לשבח, שבח שחיבר אותו, שבח אותו יהושע בן נון. תקראו מה שכתוב במפרשים בהרחבה גדולה, מה מונח בפיוט הזה עלינו לשבח. אני לא נכנס עכשיו לבאר אותו, אולי פעם בשיעור תפילה נדבר על זה. היסוד הגדול של מה שכתוב שם, כמה שמות מבית תמונים שם, תסתכלו במגל העמוקס, אופק קוף למד ג', מה שהוא כותב, דברים נוראים, מה היה שם כיבוש יריחו. יריחו הייתה מרכז התומעה של העולם, כל כוחות התומעה ישבו שם. רחב הייתה מרכבה של התומעה, כך כתוב במפרשים. אי אפשר היה להכניע אותה בנשק. אתה יודע איך מכניעים אותה? שבעה כהנים, שבעה שבועות, שבעה סיבובים, עם שופרות בשבת קודש. הם תוקעים, והקדוש ברוך הוא תוקע מלמעלה בשופר, כמו במעמד הר סיני. תסתכלו בעל הטור עם פרשה סיטרוי. כך כובשים את יריחו. העיר הזאת כבושה, ניתנה לקדוש ברוך הוא במתנה. זה תחילת ההמלכה של הקדוש ברוך הוא למלך. איך? עלינו לשבח לאדון הכל. אתה משבח את הקדוש ברוך הוא לאדון הכל. זה השבח הגדול. רבותיי, לא גמרנו בזה. גמרנו את השבח הבא. מה אומרים? ועל כן נקווה לך השם אלוקינו לראות מהרה בתפארת עוזך. מי חיבר את הפיוט הזה? אחן. על כן נחווה ראשי תיבות אחן. אחן שמעל בחרם. מה הוא אמר לו? בבקשה. אמר לו, בני, שים נא כבוד להשם אלוקי ישראל ותן לו תודה. תגיד וידוי. אתם יודעים איזה וידוי הוא אמר? אמר אחן, אמנה, אנוכי חטאתי להשם אלוקי ישראל, וכזאת וכזאת עשיתי. הוא ביאר בדיוק מה הוא עשה. ביאר בדיוק מה הוא עשה. מה הוא לקח? תכף נראה בגמרא מה הוא עשה. אלוקים יצילנו מה הוא עשה. מה שכתוב כאן שהוא מעל מהחרם, זה בקטנה. בקטנה, אתם יודעים מה זה רוז'ינקה? זה צימוק. צימוק לעומת העבירות, כשהוא התוודה לעבירות שלו מה שהוא עשה. הוא חיבר פיוט. בפיוט הזה נקרא, על כן נקווה. רבותיי, כמה יהודים מתפללים בכל יום? כמה יהודים מתפללים בכל יום? 10 מיליון? בעולם, 10 מיליון? 15 מיליון?
שלוש פעמים עלינו לשבח כפול 15 מיליון. 45 מיליון פעמים ביום. 45 מיליון אומרים את הוידוי של החן. יום הראש השונה ויום הכיפורים אומרים את הוידוי של החן. כותב הרבה מוישה בפרשת בספר יהושע. 10 לשונות של וידוי, אמר החן, להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. זה הוידוי שלו. מה הוא אמר לו? למה הוא מתוודא בהמלכת הקדוש ברוך הוא למלך? ותן לו תודה ושים כבוד. תן כבוד לקדוש ברוך הוא. מה הוא אמר? לראות מהרה בתפארת עוזיך, להעביר גלולים מן הארץ, לתקן עולם במלכות שדי, וכל בני בשר יקראו בשמך, להפנות אליך כל ראשי הארץ, יכירו ועדו כל יושבי תבל, לפניך השם אלוקינו חריבי פולו, ולכבוד שמך יקר איתנו, ויקבלו כולם את עול מחותיך, ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד. אומר הספר במוישה מאושרוב, 10 לשונות כנגד 10 לשונות של תפילה. תפילה, חינו ונתירה, כל מה שמובע בפרשת ויתחנון. איך הוא מסיים? איך הוא מסיים? ונאמר, מה הפסוק האחרון? ככתוב בתורתך, השם ימלוך לעולם ועד, כי המלכות שלך היא, ולעולמי עד תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך, השם ימלוך לעולם ועד. איפה זה כתוב בתורתך? בשירת הים. מה זה שירת הים? אמירת תודה רבה על מה? על יציאת מצרים. אמרת תודה רבה על יציאת מצרים. זה הפסוק הראשון מעשרה פסוקים של מלכו יוי זיכוינוס ושויפרויס. שלוש מן התורה, שלוש מן הכתובים, שלוש מן הנביאים, הוא מסיים בשל תורה. מה הפסוק הראשון? השם ימלוך לעולם ועד. איפה נאמר השם ימלוך לעולם ועד? השם ימלוך לעולם ועד הראשון נאמר, בתודה רבה שאמרו על יציאת מצרים. אומר יהושע לאחן, תן תודה ותן לו כבוד. מה הוא אומר? בבקשה, ולכבוד שמך יקר איתנו. אני נותן לך תודה, אני אומר וידוי. איזה וידוי? וידוי שכולנו אומרים ברטט, שהקדוש ברוך הוא יוצא עם פמליה של מעלה, לשמוע את הדברים. וידוי של מי? של אחן. באו אנשי כנסת הגדולה, ואמרו רבותיי, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, לומר מלכו יוי זיכוינוס ושויפרויס. אתם יודעים איך אומרים מלכו יוי זיכוינוס ושויפרויס? אומרים מלכו יוי זיכוינוס ושויפרויס במה? ותן לו תודה. בוידוי של החן מתחילים לומר מלכו יוי. רבותיי, אתם יודעים מה נאמר עליו? אומרים עליו זובח תודה יכבדנני ושם דרך ערינו ביש האלוקים. החן לימד אותנו דרך של תשובה. החן לימד אותנו איך חוזרים בתשובה. אתם רוצים לדעת מה כתוב? אמר החן, ויען החן את יהושע ויאמר, אומנה אנוכי הרתעתי להשם אלוקי ישראל, וחזות וחזות עשיתי. אתם רוצים לדעת מה הוא עשה? אני אומר את זה כדי שנדע מה עושה תשובה, שנבין מה זה. אומרים חז"ל, כתוב, ושם דרך, מראה לנו דרך תשובה. הוריני דרך תשובה לבת השובבה. אומר הפוסוק בדברי היומים, ובני זרח, זמרי, ואיתן, והימן, וחלקל ודרדה, כולם 5. אומרים חז"ל בגמרא בסנהדרין דף מ"ד, אתם יודעים מה הוא עשה? הקדוש ברוך הוא אמר ליהושע, וגם אך אתה ישראל, וגם עברו את בריתי אשר ציוויתי אותם, גם לקחו מן החרם, גם גנבו, גם כיחשו, וגם שמו בכליהם. כמה פעמים כתוב פה גם? 5 פעמים. מלמד שעבר אחן על 5 חומשי תורה. לא גנב. על 5 חומשי תורה הוא גנב. עבר. אתה מדבר איתי על גניבה מן החרם? 5 חומשי תורה. מהלה. אומרים חז"ל, אומר רבי לוי, אחן מושך בעורלתו היה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? וגם עברו בריתי. הלאה. אומר עבדה בר זבדה, מלמד שבא אחן על ניירה מורוסו. אשת איש. זה אחן. אתה מדבר איתי על מה אתה מדבר איתי? מעל בחרם? מעל בחרם, אתה יודע מה זה מעל בחרם? זה צימוק. צימוק. חז ואנחנו, אנחנו לא אומרים שום דבר. אסור למעול בחרם, זה הוקדש. אבל מה זה ביחס למה שהוא עשה? אתם מכירים את הסיפור עם אותו אחד? בא לרב, אמר הרב, אני צריך כפרה תחופה. אומר, מה קרה? אומר, בירכתי ברכת המזון בלי מים אחרונים.
כפרה ערב כיפור, הרב יורה לי, יורה לתשובה לבת השובבה. הרב לקח את זה, אומר, מה זאת אומרת לא נתת מים? לא הבנתי, למה באמת לא נתת מים אחרונים? מה ביקשו ממך לעשות מקלחת? מים אחרונים? אומר הרב, מה אני יכול לעשות? איפה שאכלתי לא היה ברז. אז איך נטלת מים ראשונים? אומר, גם מים ראשונים לא נטלתי. למה לא נטלת מים ראשונים? הרב, לא היה שם ברז. איזה מסעדה אין ברז? אומר, זה מסעדה שמוכרים טרפות. טרפות? אז מה אכלת? אומר, אכלתי סנדוויץ' עם חזיר? חזיר! למה לא אכלת שניצל? אמר לו, כי כל המסעדות הדיות היו סגורות. סגורות, אומר, למה? אומר, היה תשעה באב. על מה הוא בא לבקש כפרה? על מה? הוא מבקש כפרה על מים אחרונים. מעל בחרם! זה צימוק! בעל ניירה מאורוסו, עבר על חמישה חומשי תורה, משר באורלתו, חילל שבת, סקלו אותו. שואלים חזל למה סקלו אותו? אתם יודעים למה אומרים חזל? כיוון שהוא עשה חילל שבת, הוציא את החרם מיריחו ושם את זה בתוך האוהל שלו. מה הוא עשה? הוציא מרשוס הרבים מרשוס היוחיד. חילל שבת, אז מה עשו אותו? גם שרפו, גם סקלו אותו וגם שרפו אותו על זה שהוא נגע בחרם. שמעתם מה הוא עשה? מחלל שבס, בעל ניירה מאורוסו, עבר על חמישה חומשי תורה, מושר באורלתו ומועל בחרם. מה הוא אומר? עומד נחן בפני כולם ומתוודה, והיה נחן את יהושע ויאמר, אומנה אנוכי חטאתי להשם אלוקי ישראל וחזות וחזות עשיתי. הוא מתוודה בפני כולם. זה לא פעם ראשונה שמעתי בחרם, ארבע פעמים אצל מדיין ואצל אוג ואצל סיחון, אצל כולם עמדתי בחרם. עומד ומתוודה ואומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא, גמר את הוידוי. אתם יודעים מה כתוב בחזל? אומר המדרש, אני אומר את המדרש עד שהביאו של עץ יוסף. אומר רבי ישוע בן לוי, ובני זרח, זמרי ואיתן ואימן וחלקל ודרדה, כולם חמישה. למה הוא נקרא זמרי? שעשה מעשה זמרי, שנזמרו ישראל על ידו. הכוונה, יאיר בן מנשה, מת בגללו. הכוונה, נזמרו רובם של סנהדרין. איתן, זה אברום אבינו, שנאמר, משכיל לאיתן האזרחי. היות והוא משך באורלתו, הוא ביטל את המצווה של אברהם אבינו. היות ועשה תשובה, עתיד לשבת בעולם הבא, ליד מי? ליד אברהם אבינו. ממשיך המדרש ואומר, והימן זה מוישה, שנאמר בכל ביתי, נאמן הוא. רבי שמואל בר נחמני אמר, זה אחן, על שם שאמר, אומנה אנוכי חטאתי, מה קרה? התוודה על מה שכפר בחמישה חומשי תורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עתיד אתה לשבת ליד מי? ליד מוישה רבינו שנתן חמישה חומשי תורה. הוא יושב ליד אברום ויושב ליד מוישה. התוודה ואמר, בתי ניירה מאורוסו. מה הוידוי? אומרים לך, התוודה. אומרים לך, אתה יודע מה התוודה? ליד מי הוא עתיד לשבת? עתיד לשבת ליד יוסף, שנאמר, חלקל זה יוסף, שנאמר, ויחלקל יוסף. אומר המדרש, אומר העץ יוסף, מה זה? זה אחן, לפי שבא נערה מאורוסה ושרב בתשובה, יזכה לשבת עם יוסף שמסר נפשו על זה. ודרדה זה דויר המדבור, שכולו דעה. זה דויר המדבור לפי שמעל אחן בחרם, הוא שב בתשובה, יושב ליד כל האנשים האלה שקיבלו תורה, שלא ניתנה תורה אלא לאוכלי אמן. רבותיי, למדנו מכאן מה זה כוח של תשובה. עמד רב חיים שמולביץ, זכר צדיק לברכה, שנת תשכ"ט, לפני תקיעת שופר ואמר, שובו ישראל עד השם אלוקיכו. אתה יודע מה זה כוח של תשובה? בן אדם בעל ניירה מאורוסו, מחלל שבס, עבר על חמישו חומשי תוירו, משר באורלוסוי, מעל בחרם, נתן תודה להשם, אמר וידוי, נתן לו כבוד, ליד מי הוא יישב? יישב ליד אברום אבינו, ומוישה רבינו, ויוסף הצדיק, שובו ישראל עד השם אלוקיכו. תראה מה הכוח של תשובה,
שלא יאמר אדם, אני חטאתי, אביתי, פשעתי, אני לא יכול לחזור יותר. הוא לא יקבל אותי. אומר לו יהושע, בני, בנים אתם להשם אלוקיכם, ישראל אף על פי שחוטו, ישראל הוא. כל זה איפה נמצא? בפיוט הזה של אל כן נקווה, ותן לו תודה, אבידוי, שאמר החן. את אבידוי הזה חיבר החן ושם דרך ערינו ביש האלוקים. הוא לימד אותנו את הדרך לחזור בתשובה. יש לנו מושג מה זה אבידוי? תסתכלו בתנא דבליהו פרק י' ח'. באותה שעה בכה החן בכייה גדולה. הוא בכה בדמעות שליש. רבותיי, איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא? עלינו לשבח! תשבח את הקדוש ברוך הוא, זה סוד ההמלכה. מצאתי מציון נפלא בכתביו של מרן שר התורה, בערך גמילות חסדים. מביא רבי חיים קניבסקי מרן שר התורה, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. כותב בספר אורחוס יוישר, אני מקריא לכם קטע. מה יצא באודום אחד, שהיה הולך בדרך בסחורה, פגש בו אחסנאי אחד. אמר לו, רבי ומורי, אם רצונך אבוא עמך, בוא נלך ביחד. אמר לו, בוא. הלכו בדרך, פגשו סומה אחד, עיוור. אמר לו, תן לי בבקשה, סלע. ביקש אותו אני, אותו עיוור. הציע אחד סלע. אמר לך, סנאי, תן לו. אמר, אני לא מכיר אותו. אני לא נותן למי שאני לא מכיר. יפה. המשיכו ללכת בדרך. בדרך פגש בהם מלאך המוות. אמר להם, חברים, למען אתם הולכים? הם עדיין לא ידעו שזה מלאך המוות. הוא לא היה מלא עיניים, הוא היה נראה רגיל, בלי מאות בגדים שחורים. אמר לו, לאחד אתם הולכים? אמר לסחורה. והם לא ידעו שהוא מלאך המוות. מיד נגלה עליהם ואמר להם, מלאך המוות אני. פחדו פחד ונפלו על פניהם, אמר מלאך המוות לראשון, אתה נבדית ממוות. וקרא עליו הפסוק, והלך לפניך צדקך, כבוד השם, יאספך. אמר לו, איל והקדמת צדקה מממונך בדרכך, תחיה עוד 50 שנה. ותשובה ותפילה וצדוקו, 50 שנה. אחר כך אמר לך, סנאי, הגיע סופך בידי, הגיע יום מיתתך. זהו, תגיד וידוי, עוד כמה דקות אתה מחזיר ציוד. נגמר הסיפור. אומר לו, מה? תן לי, אני אעשה צדקה. אומר, צדקה עכשיו? לפני זה אמרת, אתה לא מכיר אותו, נכון? מאמר חתן, אומר, לא, אני נותן רק למי שאני מכיר. נו, עכשיו השטן בא לקחת את מי שהוא לא מכיר. לקח אותו. אמר, תן לי ועשה צדקה, אמר לו, שויתם שבאוילום. עכשיו, אדם פורס בים בספינה, אם לא תיקן אותה בארץ, מי נוסע בים? כשעמים גלי הים, אם לא ישפכו עליו את המים, מי שלא תיקן עצמו בחייו, מה יעשה במיטתו? ועכשיו מה שעשית עשוי, מכאן ואילך אין לך כלום, כי הגיע הזמנך למות. שמעתם? מלאך המוות אומר לו לגמור. מבקש אותו אחסנאי שייתן לו אריכות ימים. מה אמר לו? אמר לו, המתן עד שאלך לספח בשברו של מקום מה שעשה הקדוש ברוך הוא עמי. תן לי ללכת, אני רוצה לספר לחברים שלי כמה טוב עשה הקדוש ברוך הוא איתי. אמר לו, ככה? מאחר שחפץ אתה לספר בשבחו של מקום, יוסיפו לך שנות חיים. שמעתם מי מקבל חיים? שמעתם? צדוקה, לספר בשבחו של הקדוש ברוך הוא נותן חיים. עלינו לשבח לאדון הכל. אתה רוצה חיים? כותבנו לחיים. איך? עוד ינובון בסייבו דשיינים ורעננים יהיו. איך? להגיד כי יושר השם. לספר שבחוי של הקדוש ברוך הוא, זה עלינו לשבח. מה למדנו מכאן? למדנו שהכוח של תשובה מאיפה יונק? מאיפה יונק תשובה? ממה? מאמירה תודה רבה. שבן אדם אומר תודה רבה, מה אמר? ותן תודה. רבותיי, אין לך תשובה יותר מאמירה תודה. מה אומר המדרש? ואם על תודה קורבנו, מה? אין לך תשובה כאדם שמודה תודה רבה לקדוש ברוך הוא. למה? כי תודה והודעה זה אותו שורש. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, זה אותו שורש של מודה אני על העבירות, זה אותו שורש. מה אמר אדם הראשון? וידעתי מה כוחת של תשובה, פתח ואמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם. מה אמרה
מה אמרה לאה? הפעם הודית השם. היא אמרה תודה רבה. מה יצא ממנה? יצא ממנה, שמה יצא? יהודה שאמר צדקה ממני. כי שורש התודה ושורש ההודעה הוא אותו דבר. למדנו מכאן יסוד רבותיי. שאדם שמביא ביקורים, לא רק שהוא ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך. אדם שמכיר טובה, אין ליצר הרע מה לחפש אצלו. למה? כשהוא אומר לך לחתור בעיניים, אתה אומר לו, אני אחתור בעיניים? העיניים לא שלי! הוא נתן לי את העיניים להסתכל דברים טובים, ואני אחתה בעיניים? אומר, בוא שמע לשון הרע, אומר. הוא נתן לי אוזניים כדי שאני אשמע בהם דברי תורה, אני אשמע לשון הרע? נתן לי פה לדבר, אני אדבר לשון הרע? אני אהיה כפוי טובה? יוצא שאדם שעושה תשובה מתוך תודעה, אין לה יצרה מה לחפש אצלו. כי השורש של התודה רבה מאיפה מתחיל? מלאה הפעם הודה את השם, מזה יצא צדקה ממני. היסוד של תודה מביא וידוי, זה מה שכתוב כאן. ואין לך תשובה לפני הקדוש ברוך הוא, כאדם שאומר תודה, אומר המדרש. יוצא שמה? שהאדם כשהוא מרגיש את עצמו אני עשיתי והכל שלי, הוא לא מודה, זה לא שייך לו ידועה. הוא הכל עשה, העיניים שלו והגוף שלו. שקר! נעמוד במוצאי שבת, מה נאמר? הנשום הולוך והגוף שלו חוסו על המולוך. אם הגוף שלי והנשמה שלי, למה אתה לוקח את הנשמה שלי ואתה חוטא? זה שלי! רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. יש לכם דוד, מיליונר. מאוד אוהב אתכם, יש לכם יום הולדת 25, ונתן לכם ג'יפ טויוטה עם דלקן. תגידו אומן. יופי. נתן לכם ג'יפ טויוטה עם... לא בשביל שתיסו את זה, תמכרו את זה, תחזיקו כולל. יש לכם ג'יפ טויוטה עם דלקן. והוא אומר לך, אני מרשה לך לנסוע איפה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה. רק דבר אחד. את יעקב אל תיקח באוטו. אל תיקח באוטו את יעקב. שמעת, אני מזהיר אותך. למה דוד? אמרתי לך, אל תשאל שאלות. אני עם יעקב לא רוצה שתיסע באוטו הזה. שמעת? כן, דודי היקר. האוטו שלך, הדלקן שלך, אוברול שלך, הטסט שלך, הכל שלך, מה, אני אקח אותו? אמרת לא. מה קורה עם ההוא, מתברר לו אחר כך, שהוא דווקא לוקח את יעקב, מחכה לו בתחנה כל יום. ימשיך לתת לו דלקן או ינתק את הדלקן? תגיד, ייתן לו הלאה או ינתק את הדלקן? יפסיק על המקום, אין טסט, אין שום דבר, תיסע עם האוטו לבד בלי כלום. רבותיי, באים לקדוש ברוך הוא, מבקשים ממנו מה? בבקשה, שנה טובה, אומר, למה? נתתי לך אוטו, ברוך השם, מפה עד פה, אוטו וטוב. קצת דלקן, קצת שהכל נהיה מדבורוי, והכל בסדר גמור, נוסע, קצת אוכל, והכל בסדר גמור, נוסע. מה ביקשתי ממך? את העיניים תסתכל תורה, את האוזניים תשמע תורה, את הפה תדבר תורה, את המוח תחשוב תורה, מה ביקשתי? אל תיתן ליצרה להיכנס, מה ביקשתי? הכל שלי! הנשום הולך והגוף שלך, הכל שלי! מה ביקשתי? בא השטן ומה עושה? משכיח ממך את היצר הרע. משכיח ממך את הכרת הטוב. אדם שמכיר טובה לא יכול לחטוא. אומר בעל הטור, אם בכל פרשה סביקור, אם לא תמצא את האות סמך. למה לא תמצא את האות סמך? כי מי שמכיר טובה לא חוטא. מתי היה המלכת הקדוש ברוך הוא למלך בראש השונה? מתי כפרו בטובה של הקדוש ברוך הוא פעם ראשונה? בראש השונה, האישה אשר נתת עימדי, היא נתנה לי, כאן כפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, חוזרים בחזרה לנקודת ההתחלה. אדם צריך לדעת שאם הוא רוצה להתוודות כמו שצריך, מה הווידו יעמתי? תן לו כבוד, תן לה השם תודה. תעשה תשובה ותן לו תודה. תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. תאמין לי שאם תגיד תודה רבה, אין לך וידוי יותר גדול מזה. כי אם אתה באמת תכיר לו טובה, הכל מה שהוא עשה לך, אין סיכוי שתעבור עבירה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שבעזרת השם, שבוע נוסף יש לנו עד ראש השנה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנוסיף באמירת תודה רבה, נגדל ונקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, שהקדוש ברוך הוא יראה כמה אנחנו מכירים לו טובה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יכתוב ויחתום את כולנו לשנה טובה ומתוקה, שנת גאולה וישועה, שנה שימלא השם כל משאלות ליבנו לטובה, אמן ואמן.